שלום לכם צופי ערוץ 20, מגזין העולם היהודי, ברוכים המצטרפים אלינו. אנחנו הפעם עם ניחוחות ט"ו בשבט, שאוטוטו יגיע אלינו בעזרת השם בשבוע הבא. אנחנו נדבר על היום המיוחד הזה, נרגיש אותו קצת, נדבר גם עם חקלאים, גם עם מגדלים, גם עם אנשים שחיים את הטבע בכל ימות השנה, נשמע גם איך רוקחים ברפואה טבעית כל מיני מרקחים מיוחדים, וננסה קצת לחוש את ט"ו בשבט כבר מעכשיו. השמש התחילה לצאת ולבצבץ, השקדיה עדיין לא פורחת, אבל בהחלט החג הזה חג חשוב בעולם היהודי, יהיה איתנו בנוכחות גבוהה בתוכנית שלנו הפעם. אנחנו גם נפליג מעבר לים, נהיה פעם ברוסיה, שם מזג האוויר הוא לא שימשי במיוחד, אבל נשמע איך האווירה שם, איך מתמודדים עם הימים המאתגרים האלה. ואנחנו גם נהיה בקבר רחל, בפאתי בית לחם, שם כבר ברגעים האלה מתקיימת תפילה המונית שאותה מקיים הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו, בהשתתפות רבנים. אנחנו נשמע מה קורה שם, נביא את הקולות מהתפילה הזו, תפילה שחשוב לומר בעתיה של מגפת הקורונה, מתבקש מאוד, עם ישראל מתפלל, מייחל ומקווה בעזרת השם לרפואה שלמה ומהירה לכלל החולים. ידוע שהתקופה האחרונה היא תקופה לא פשוטה בהקשר הזה, וכאמור הרב הראשי לישראל קרא לתפילה, תפילה מיוחדת, תפילה המונית, וכעת ממש ברגעים אלה אנחנו רואים את מה שמתרחש בקבר רחל בתפילה, אולי גם נוכל לשמוע את הקולות, את קולות התפילה ממש בשידור ישיר כאן אצלנו בערוץ 20. כן, אז אנחנו יודעים שהתפילה בתהליכי התארגנות, זה הציון, ציון רחל אימנו, את דברי החיזוק וההתעוררות יתנו הרבנים, הרב יצחק אזרחי, הרב לאו כמובן, יהיה גם הראשון לציון הרב שלמה משה אמר בתפילה המיוחדת, גם הרב שמואל אליהו רבה של צפת, וגם למעמד הזה הצטרפו רבנים מקהילות רבות ברחבי העולם, מארצות הברית, מדרום אמריקה, מאירופה, עם הרב הראשי לארגנטינה, הרב גבריאל דוידוביץ' ועוד רבנים נוספים. כאמור, אנחנו נחזור ונשוב בעוד דקות אחדות לתפילה מקבר רחל שבפאתי בית לחם, שם מתארגנים כעת לתפילה לעצירת מגפת הקורונה. ואנחנו נפנה בינתיים אל האורחת שלנו שנמצאת כאן באולפן. שלום לך שולמית. שלומית כהן. רוקחת טבעית, בואי ספרי לנו קצת על המקצוע המיוחד הזה. זה ברור שזה קשור אל הטבע, ברור שזה קשור גם לצמחים, ובכלל לכל מה שאנחנו רוצים שיפרח עכשיו, החל מט"ו בשבט שמקווים שיעבור עלינו בטוב ובנעימים. בהחלט. לעסוק ברוקחות טבעית זה מקצוע נפלא, אני נהנית מכל רגע. זה בעצם אומר להתעסק עם חומרים שהם רק טבעיים, שמנים, צמחים, מיצויים של צמחים, אדמות, ולהרכיב מהם כל מיני תרכובות בהתאם למטרה. כשמה שמנחה אותנו באמת שכל החומרים יהיו 100% טבעיים ובריאים, בהתאם למטרה שצריך ולמטופל. מה בעצם כולל את הרוקחות הטבעית? את טיפול בכל סוגי התחומים, או שהיא מתמקדת בדברים מסוימים? זה תחום מאוד רחב, יש את תחום היותר טיפולי, שיותר עונה באמת חיזוק מערכת חיסון, דברים יותר ככה טיפוליים בבליעה, יש את התחום באמת של כל המריחה החיצונית, ששם זה גם מתחלק לטיפולים, לדברים יותר רפואיים, כמו משחות רפואיות, להתאים דברים לדברים כמו קביעות, נגעים, ואת התחום היותר קוסמטי לטיפוח, ככה אנטי-אייג'ינג, כל התחום הזה. תחום מאוד רחב, וגם לנפש, השמנים האתרים והצמחים, בניגוד לריחות סינתטיים שאנחנו חלקנו רק נהנים מהריח שלהם, כשמדובר בצמחים יש להם גם תכונות שמשפיעות על הנפש, מרגיעות, מרוממות, מאזנות, אז גם התחום הזה הוא ממש ככה משמעותי. וצריך לומר שאת הבאת איתך גם כל מיני, בוא נאמר, דברים, מרקחות כאלה ואחרות, כל מיני משחות וטיפות וגם אבקות. כן, יש פה כל מיני שמנים שרציתי לרקוח אתכם איזשהו מרקחת
לכבוד ט"ו בשבט, שעם רוב המרכיבים שלהם ככה משבעת המינים. חשבתי שנרקח פה אולי איזושהי מסכה, מסכת ט"ו בשבט כזאת. אז אנחנו בהמשך נעשה גם את המסכה המיוחדת הזו. כן. מה נמצא כאן על השולחן? אז כאן הבאתי את הדברים הכי בסיסיים, אנחנו פה באולפן, ככה מרקחת נורא ביתית ופשוטה, אז תמיד אנחנו עובדים עם שמנים בכבישה קרה, שזה מאוד חשוב, שהם יהיו איכותיים. אני הבאתי לנו שמן עבד חיטה, שהוא משבעת המינים, זרעי ענבים, מהגפן, שמן תשרית בשמן זית, עם צמחי בר של קלנדולה, פרחי בר, את הרימונים, ועלי תאנה, ככה דברים שהם... ומכל זה יצא משהו בריאותי מאוד. כן. אז אנחנו עוד מעט בהמשך נחזור לך, שלומית כהן, ונשמע קצת יותר איך... באמת פועלים באמצעות המרקחות הטבעיות האלה. כולנו רוצים להתחבר לטבע בתקופה הזו, ואולי איזה טיפ אחד או שניים על המגפה, אם יש לכם, אתם הטבעונים. תראה, אפשר להגיד הרבה דברים בנושא של הצמחים, אבל דווקא אקח את זה לתחום יותר שנלווה למגפה, ואי אפשר להתעלם ממנו, זה הסטרס. הסטרס שזה מביא לנו, אני יכולה להגיד שהרבה אנשים מתקשרים אליי לפעמים לגבי טיפול בקורונה, ואני בכלל שמעת שהקוצר נשימה שלהם בטלפון, הם מתקשרים להגיד לי, הם שואלים אותי, יש לך איזה צמח, יש לך איזה משהו, ואני אומרת להם, נראה לי שאתם בהתקף חרדה. אז אנחנו נשמע גם איך יוצאים מהחרדה ברוקחות הטבעית, ועכשיו אנחנו רוצים לחזור לקבר רחל, כדי להתחבר לתפילה, לתפילת הרבים. הנה, אנחנו רואים שכבר הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו, נושא דברים, בוא נשמע. אנחנו עומדים בתפילה ובתחנונים בפני בורא עולם. אנחנו נוקטים גם בדורון, גם בתפילה וגם במלחמה. ממשיכים להקפיד וחייבים להקפיד על הנחיות, על זהירות, על ההקפדות של כל מה שצריך כדי לעמוד במלחמה כנגד הנגיף. אבל כוחם של ישראל מעל הכל בתפילה. נעמוד יחדיו מקצוות העולם, נעמוד כעת, נתפלל ונבקש מבורא עולם. הסר ומנע מגפה מנחלתך, השב ושלח רפואה שלמה לכל חולי ימיך, נחמה שלמה לכל הזקוקים לה. זכינו בורא עולם בישועה שלמה, יהי חסדך השם עלינו, כאשר ייחלנו לך, אנחנו מייחלים למחילתך, לסליחתך, ומייחלים לראות עולם בריא, עולם שמתוך שמחה יכול לעבוד אותך בלבב שלם. פרק כ' בתהילים. למנצח מזמור לדוד, ינחה אדוני ביום צרה, יסגבך שם אלוהי יעקב, ישלח עזרך מקודש ומציון יסדקה, יזכור כל מנחותיך ועולתך ידש נסלה, ייתן לך חלבבך וכל עצתך ימלא, נרננה בישועתך ובשם אלוהינו נתגול, ימלא אדוני כל משאלותיך, אתה ידעתי כי יושיע. כן, התפילה של רבים בקבר רחל, את התפילה הזו מעביר הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו. אנחנו נתחבר גם בהמשך לתפילה הזאת, אנחנו נשמע גם את הדברים שיסו שם הרבנים שעומדים כעת בתפילה. צריך לומר, זה זמן בהחלט להתפלל, קשה מאוד לקבץ את עם ישראל בתקופה הזו למקום אחד, בוודאי שלא למקומות הומי אדם כמו שהיינו מורגלים בהם, אבל בהחלט בהחלט זה הזמן להתפלל השם. אנחנו רואים שכרגע ממשיכים, התפילה שם נמשכת, בוא נשמע את הדברים. אנחנו יודעים שרבנים גם מהעולם מתחברים לתפילה הזאת. הנה רבה של דרום אפריקה נושא דברים כעת, בבקשה. תפילה לכל עם ישראל בכל תפוצות העולם שנערך על ידי ידידי הרב הגאון הרב דוד לאו שליטה, הרב הראשי לישראל. ואנחנו באים היום בזכות ובכוח של אחדות עם ישראל ושל כוח התפילה. למנצח בנגינוס על השמיניס, מזמור לדוד, אדוני על באבך שוחיחני ועל בחמסך סייסרני, חונני אדוני כי אומללני, רפואני אדוני כי נבהלו עצמי, ונפשי נבהלה מאוד,
ויתו אדוני עד מסוים, שובה אדוני חלצה נפשי, הושיעני למען חסדך, כי אין במוות זכרך בשול מיד אלך. יוגעתי בהנחסי אסכה בכל לילה מתוסי, בדימוסי ירס ימסה, אשר שם מכסני אסכה בכל צוררי סורו, ממני כל פולי אבן, כי שמוע אדוני כל בכי, שמוע אדוני תכינוסי, אדוני תפילוסי ייקח, יבושו ויבהלו מאוד כל אויבי, יושובו יבושו רגע. רב זאב גולדשטיין, רבה של דרום אפריקה, בתפילה, תפילת ההמונים שמתקיימת כעת, הם מתחברים לקבר רחל. אנחנו נחזור ונשוב לקבר רחל, נשמע את התפילה שם שמארגנים רבנים מהארץ ומהעולם. ועכשיו אנחנו רוצים להמשיך עם החקלאות ולדבר עם גל תושייה. שלום לך, גל. שלום וברכה. שלום גל, אתה חקלאי, היישוב באר מילקה בדרום הארץ. מה אתם מגדלים? קודם כל, דרום מערב הארץ, זה ממש גבול מצרים. אנחנו מגדלים בעיקר גפנים, זיתים, יש לנו גם אננס, תמרים, רימונים, משתדלים לגדל כמעט כל מה שאפשר, אפילו גם תפוחים, אגסים, אפרסקים, דלעות, אבטיחים, מלונים, כל מה שארץ ישראל יכולה להניב, ואנחנו בעצם רוצים להופיע סוג של גאולה. לראות שאיך במדבר הכל יכול לגדול. אז מיקמת אותנו קצת על באר מילקה, הבנו שזה נמצא ליד גבול מצרים. האדמה פורה שם במקום הזה? יש אפשרות לגדל ככה כל כך הרבה סוגים של גידולים, מגוון כל כך גדול? בוא נגיד ככה, לפני 30 שנה, כשהוא הסתכלו על המקום הזה, והכל היה בעצם מדבר צחיח, זה בעצם כמו סהרה. הכל שם רק חול, מעולם המקום הזה לא עובד, והתחילו לעשות ניסיונות ולהבין איך אנחנו הולכים מפריחים כזה מקום, כזאת שממה, כזה מדבר. מקומות כאלה בכל מקום בעולם נזנחים. שום מדינה נורמלית לא משקיעה בכזה מקום, ואילו אצלנו הכל גדל. עכשיו אתם רואים, אני רואה פה לפחות לפי הווידאו את הגפנים זמורות, יש בעצם הכל שם מגיע ברמה מאוד מאוד מגיע לרמה מאוד מאוד גבוהה, הכל אצלנו אורגני. האדמה בעצם, אתה שאלת אם היא פורה, אם היא פוריה, אנחנו בעצם התפקיד, איך שאני רואה, התפקיד שלי זה לגדל את האדמה, לא לגדל פירות אלא לגדל אדמה למצב שבעצם היא תוכל להניב כל דבר. והאדמה נותנת לכם גם כמעט כל דבר. אנחנו יודעים שהמקום הזה מקום לא רווי בגשמים. איך מתמודדים עם העניין הזה? לא רווי בגשמים זה בלשון המעטה. במערכת האחרונה של הגשמים היה לנו משהו כמו איזה 4 דקות של גשם. זה מאוד מרגש לראות גשם. אנחנו סומכים בעצם על מים שמגיעים מתחת לפני הקרקע, בערך 600-800 מטר מתחת לפני הקרקע. יש אקוויפר, מדינת ישראל מצאה שם מים, היא שואבת אותם, זה מים מליחים, מנקים אותם, הופכים אותם למים שפירים, ואז אנחנו משקיעים בעצם במים האלה. יפה, ולכאן משווקים, משווקת הסחורה, הענבים, הגפנים, היין? בעיקר דרך משווקים אורגניים עד הבית, היין והשמן זה כמעט מפה לאוזן, הכמויות עדיין הן קטנות, מאוד איכותי, אבל בעצם הכמות היא קטנה עדיין בשביל להגיע לחנויות ולסופרים. אנחנו רוצים שזה יישאר בארץ, זה חלק מהאידיאל שלנו, שבעצם עם ישראל ייהנה מהפירות האלה ומהתוצרת הזאת. לפעמים זה בשכונה ובמושב, כמו שאמרתי, חבר מביא חבר. אבל בסופו של דבר, אתם מצליחים לשווק את הכל וזה מאוד משמח. תגיד, איך זה להיות חקלאי ככה במדינת ישראל? מה ההרגשה? אומרים תמיד שחקלאות זה המקצוע שצריך בו הכי הרבה אמונה. אומרים התוספות, מאמין בחי אלומים וזורע. אני הספקתי לעבוד בתור מתכנת מחשבים עוד בשנות, תחילת שנות ה-2000, שרק דרשו כל אחד שיודע להחזיק
לתכנת ולהחזיק את העכבר, אז הרווחתי הרבה כסף. ואחרי זה הלכתי אחרי החלום שלי, שזה היה לעשות מוזיקה, והקמתי אולפן ועבדתי בטלוויזיה, ועשיתי סרטים למחול ולתיאטרון, וגם לסדרות טלוויזיה, וכשנגעתי באדמה והתחלתי לגדל, הבנתי ששום דבר לא משתווה לזה, לא משתווה לזה, פשוט ככה. אז מבחינתי, אני לא משתדל לא להקשיב למה שקורה מסביב, זו זכות עצומה להיות חקלאי. כל פעם אני נזכר ומזכיר לכל מי שבא בעצם לעבוד אצלנו, זה שרשי היה משווע לעשות מה שאנחנו עושים, זה אין יצירה יותר גדולה מזה. בהחלט. לעבוד את אדמת ארץ ישראל. בהחלט, גל תושייה, מי שמחיה את אדמת ארץ ישראל ומגדל בה, מגיע לו באמת הרבה תשבחות גדולות. תודה רבה לך ששיתפת אותנו בחיים שלך כחקלאי. תודה רבה. בשמחה, כל טוב. ואנחנו שווים כעת לתפילה בקבר רחל, תפילת ההמונים שמתקיימת כעת באמצעות המסכים האלקטרונים. מה לעשות ברוח הימים האלה? עכשיו אנחנו צופים ברבה של צרפת שמקיים שם את התפילה. בוא נשמע. לבוקר יחל ישראל אל אדוני, כי עם אדוני החסד, והרבה עם אופדות, והוא יבדה את ישראל מכל עוונותיו. פרק קוף ממבט ודברי חיזוק, הגאון הרב רבי יצחק אזרחי מראשי ישיבת מיר. עם השם בואו ונתחזק. במדרש רבה פרשת תצווה כתוב כך: ישראל אומרים ריבון העולם, הנשיאים חוטאים ומביאים קורבן ומתכפר להם, אין לנו בית המקדש, אין אפשרות להביא קורבנות. אמר להם: דברים אני מבקש ואין דברים אלא דברי תורה, שנאמר אלה הדברים אשר דיבר משה. כל העולם, קיום העולם זה הרי על ידי תורה, על ידי לימוד תורה, ובפרט חבל פיהם של תינוקות של בית רבן שאין בהם חטא. אמרו לו: איננו יודעים, אנחנו לא יודעים תורה. וכי כל היהודים בעולם יודעים תורה? אמר להם: בכו והתפללו לפניי ואני מקבל. כשנשתעבדו במצרים, לא בתפילה פדיתי אותם, שנאמר: וינחו בני ישראל מן עבודה ויזעקו. בימי יהושע לא בתפילה עשיתי להם ניסים, בימי השופטים בבחייה שמעתי צעקתם, שנאמר: ויקי זעקו בני ישראל אל השם. בימי שמואל לא בתפילה שמעתי להם, שנאמר: ויזעק שמואל אל השם בעד ישראל ויענהו השם. וכן אנשי ירושלים, אף על פי שהכעיסוני בשביל שבחו לפניי, ריחמתי עליהם. בואו תראו איזה חידוש עצום נאמר פה. הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו שעל ידי תפילה, אפילו אם אדם עשה עבירות. כן, אלו הדברים של הרב, עיקרי הדברים של הרב יצחק אזרחי, מראשי ישיבת מיר, בתפילת התפילה העולמית שמתקיימת ברגעים אלה לעצירת מגפת הקורונה. אנחנו עוד נשוב לתפילה, נשמע שם את המתפללים, ונצטרף גם אנחנו מכאן לתפילה של רבני ישראל לעצירת המגפה. שלומית כהן, דיברנו על רוקחות טבעית, שמענו שאפשר לרקוח כל מיני דברים, לחזק את המערכת החיסונית. במה אתם משתמשים? האם אתם באמת מצליחים למצות מתוך עלים ומתוך פרחים את המיץ הקטן שיש בו, ומזה בעצם להפוך אותנו לבריאים יותר, או שזה משהו יותר מתוחכם?
יש דברים מתוחכמים, יש דברים פחות. אני משתמשת גם וגם. אני תמיד אוהבת לחזור לפשטות הזאת, שבאמת עכשיו ט"ו בשבט, אז הרבה אנשים חוגגים ככה עם קערות, עם מלא פירות יבשים, שבכלל רובם מגיעים מטורקיה, ויש להם גם לפעמים, לא בכולם, אבל כל מיני חומרים שהם מאוד מזיקים. שבעצם בעונה הזאת בחוץ נמצאת הרפואה, וכמו שאתה אומר, בצורה הכי פשוטה, הכי נגישה. יש דברים יותר מתוחכמים כדי שבאמת משחות או קרמים ישמרו ויהיה להם חיי מדף, אז באמת עובר כבר כל מיני יותר טכנולוגיות או תהליכים או כל מיני דברים יותר מבוקרים. אבל בצורה מאוד ביתית אפשר ממש לצאת החוצה ולהשתמש בעשבי בר ובצמחים שצומחים בחוץ, שיש להם, הם גם אורגניים ובחינם, הם גם מארץ ישראל שמבחינה רוחנית היא הרפואה שלנו. ברגע שעם ישראל משתמש בצמחים של ארץ ישראל, אז הוא מקבל רפואה. וגם מבחינה נפשית, אנחנו סגורים הרבה בבתים, במיוחד מתחילת הקורונה, וכל מי שמתאפשר לו בתוך המגבלות, לצאת רגע, לגוע באדמה, לקטוף, ישר הנפש היא מתרוממת. והצמחים עצמם, יש בהם את כל צמח וצמח, את השירה המיוחדת שלו, את הסגולה המיוחדת שלו. אז בואי שתפי אותנו רגע, אנחנו הולכים עכשיו בט"ו בשבט לאכול הרבה מאוד פירות יבשים, תמרים, שזיפים, שקדים, אגוזים. בואי תגיד לנו קצת מה הסגולות של ה... אז קודם כל אני אגיד שלא חייבים יבש. לא חייבים יבש. בעצם היבש התחיל מזה שהיהודים היו בגולה והם כל כך רצו פירות של ארץ ישראל, הדרך היחידה שלהם להביא להם זה היה יבש. אנחנו נמצאים פה, קודם כל אנחנו יכולים לאכול טרי. אוקיי? אם אתם לוקחים חובזה מבחוץ ואוכלים אותה, יש לה ערך הרבה יותר גבוה, גם מבחינה בריאותית וגם מבחינה רוחנית, שזה... שולחן הסדר, שזה יש מארץ ישראל, מאשר איזשהו מישמיש מטורקיה, אוקיי? לצורך העניין. כן. וכן, בהחלט, בתוך שבעת המינים שלנו, יש לנו הרבה סגולות. יש לנו מהחיטה והשעורה, יש להם גם הרבה פרוטאינים, וגם כן שמן עבד חיטה, שאנחנו נרקח איתו פה בהמשך, שהוא מעולה לאור, מפוצץ בויטמין E, ומיץ עשב שעורה וחיטה, שזה מיץ ירוק, שבאמת שוט אחד ממנו, זה ממש... משקה בריאות. עוד פעם, מיץ עשב? עשב חיטה או עשב שעורה, שסוחטים את העשב, אפשר לעשות את זה בצורה ממש ידנית. אפשר לסחוט את העשב. אפשר ממש לסחוט או במסחטה שיש בבית, יוצא ככה מיץ ירוק, עשיר בכלורופיל. ומה הסגולות של העשב הזה? קודם כל, הוא עשיר בכלורופיל בצורה מדהימה, שזה באמת גם כן טוב ככה לכל מי שרוצה לעשות ניקוי לגוף, ניקוי רעלים. זה יכול למנוע ולרפא כל מיני תהליכים דלקתיים בגוף. זה ככה ממש נותן חיוניות וערות, מי שנותן ממש, זה מאוד חריף, אבל כוסית קטנה זה ממש ככה משקה חיים. אז זה החיטה והשעורה, שיש להם עוד הרבה דברים, גם בכל מיני צורות, זה העשב, אבל כשזה מגיע גם בתוך גרעין, מבושל, טוב למערכת העיכול וכו'. אחר כך יש לנו את הגפן, אז הגפן באמת, יש לי גם כן פה, הבאתי את השמן זירי ענבים, והגפן בעצמה באמת... פרי מאוד בריא, וגם כן בתוך הזרעים שלו יש לנו הרבה אנטי-אוקסידנטים, והשמן הזה הוא מאוד טוב ככה למערכת העצבים, ולהזין את האור, ונספג היטב, אז הוא ממש מעולה. אם אני רוצה ככה לצרוך אחד מהדברים שדיברת עליהם כרגע, שמן זירי ענבים, או מיצוי של זה, עשבים של חיטה ושעורה, הוא פשוט ניגש לרוקח טבעי ואומר לו, זה מה שאני צריך, זה מה שאני רוצה, זה דבר שעובר לסוחר? קודם כל, כדאי לדעת מה טוב לך ולא מה אתה רוצה. זה גם הרבה אנשים באים אליי, אתה יודע, כל פעם עולה איזה צמח, עושים לו איזה כתבה וכולם רוצים אותו. צריך, מה שלומדים בתחומים הרבים של רפואה טבעית, בין אם זה ארומותרפיה, נטורופתיה, צמחי מרפא, זה להתאים את הצמח למטופל, או את מספר הצמחים שישולבו יחד למטופל. וזה מה שחשוב. ככה שומעים בעצם מה הבן אדם צריך. כלומר, כדאי קודם כל לגשת לאיזה סוג של אבחון, ואז כן, ולא לקחת דברים לפי טרנדים, או לפי כתבות, או כל מיני דברים כאלה, כי מזה גם יכול להיות נזקים לפעמים. בהחלט. טוב, שלומית כהן, תודה רבה בשלב הזה, ואנחנו, כמו שהבטחנו, אנחנו עוד מעט נרקח משהו ככה, מכל הדברים שהבאת לנו כאן לאולפן. אנחנו מיד נחזור גם לתפילה בקבר רחל, אבל כעת אנחנו רוצים לפנות ולעבור לרוסיה, לקלוגה שברוסיה, שם נמצאת נעמה אווישי, שלום לך. שלום וברכה, ערב טוב. שלום, שלום גם לכם, ואנחנו שמחים לשמוע שחמים וטוב לכם, למרות שאני מבין שבחוץ מזג האוויר סוער. בחוץ מזג האוויר סוער, סופת שלגים היום הייתה, יחסית חם אצלנו, מתחמם, תחילת שבוע היה מינוס 20, מינוס 27, עכשיו אנחנו רק במינוס 12.
אז בשבילנו זה חמים ונעים. בבית, כן, בבית מאוד מאוד חם, אז בכלל לא מרגישים מה שקורה בחוץ. כן, את לא מרגישים מה שקורה בחוץ, אבל אנחנו רואים כאן את התמונות, וחייבים לומר שבארץ מזמן לא ראינו כזה שלג, אבל אצלכם אני מבין שזה מחזה נפוץ מאוד. זה עניין שבשגרה, כן. הכל בשגרה, חיים רגיל, הכל כרגיל, מפנים את זה מאוד מאוד מהר, חיים לגמרי רגיל. ותגידי, מזג האוויר הקר הזה עוזר קצת למגר את הקורונה, או שזה לא עוזר? לא עוזר, לא מה שידוע לי, לא. לא עלינו על זה. איך זה באמת אצלכם? איך אתם מתמודדים? איך אצלנו? אז הקורונה פה, כמו בכל מקום בעולם, משתוללת. ההתמודדות פה שלנו בתור שליחי חב"ד, או של מה שברוסיה, זה קצת שונה. ברוסיה בעצם מתמודדים טיפה אחרת ממה שאולי רגילים בארץ. אין בכלל סגר, אין בידודים כל כך. בעיקר צריך לשים מסכות במקומות סגורים. אבל חוץ מזה, חיים רגיל, בתי ספר, חנויות, מסעדות, בעיר שלנו הכל פתוח. אני מדברת על קלוגה בתור העיר שלנו, כי רוסיה היא ענקית, אז באמת בכל עיר זה משהו אחר, אבל פחות או יותר אצל כולם אותו דבר, מנסים לשמור על שגרת חיים רגילה. אצלנו בקהילה שלנו, פה בבית כנסת והכל, אנחנו כן מרגישים את הקורונה, פחות אנשים, אנשים יותר חולים, היותר הצעירים מגיעים, פחות המבוגרים, כבר פחות מגיעים, הם מפחדים, וגם ילדים, פתאום הוא חולה והיא חולה, וזה אימא שלא חלתה, אז הם מגיעים ככה בשלבים, שבוע אחד הוא מגיע, שבוע אחרי כן מישהו אחר חלה, אבל אנחנו משתדלים לעשות איזושהי פעילות כל הזמן, כדי באמת לשמור על שגרה כמה שאפשר, וקשר כמה שאפשר עם היהודים כאן בעיר. כן, ותגידי, חיסונים כבר הגיעו אליכם? חיסונים כבר הגיעו, האמת שבעלי קיבל טלפון בשבת, הוא קיבל טלפון, אחרי זה במוצאי שבת הוא קיבל שוב מסגן שר הבריאות כאן, שהזמין אותו באופן אישית לבוא ולהתחסן. אז חיסונים יש, ומדברים על זה גם שהולך להגיע כמות גדולה, והולכים פה לחסן הרבה. אני מבין שגם הילדים חווים את ה... למרות שכמו ששמענו... אצלכם לעומת ישראל, בתי הספר פתוחים וגם העסקים, אבל עדיין גם הילדים במידה סתם חשים את התקופה הלא פשוטה הזאת, איך הם עובר עליהם המצב הזה? האמת שהילדים שלנו, הם לא לומדים כאן בבית ספר מקומי, כי בעצם אין לנו בית ספר יהודי כאן בעיר, אז דווקא מה שכל העולם שחווה את הלמידה מהבית, דווקא הילדים שלנו הפרטיים, הם לומדים כל השנה מהבית, יש בית ספר וירטואלי לילדי השלוחים בעולם, כאלה שגרים באמת בערים שאין שם בתי ספר יהודים. אז הילדים שלנו גם בקורונה וגם בלי הקורונה תמיד למדו מהבית, אז דווקא בקטע הזה הם פחות הרגישו. אבל כמובן כל ההרגשה הזאת היא שפחות ילדים מגיעים ופחות אורחים ופחות פעילויות ופחות דברים שאנחנו תמיד רגילים לעשות ולהזמין ולצאת, עכשיו אנחנו טיפה יותר ככה בבית. מצד שני אנחנו עושים הכל באמת... כדי לא לעצור את הפעילות, אז עושים ערכות בבית לחנוכה, ועוד מעט יגיע פורים, נראה מה נעשה, אבל מנסים והם שותפים גם לזה. יפה מאוד, נעמה ווישי, תודה רבה, שליחת חב"ד בקלוגה שברוסיה, תודה רבה לכם ששיתפת אותנו קצת במה שעובר עליכם בתקופה הזאת. אנחנו גם מאחלים לכם, למרות השלג, ט"ו בשבט שמח שם בקלוגה. תודה רבה, תודה. תודה. ואנחנו כאמור חוזרים לקבר רחל, שם מתקיימת כעת אמירת הסליחות, אנחנו מצטרפים לאמירת הסליחות, שם נושא תפילה הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו, בוא נשמע. ענינו כשענית לאבותינו על ים סוף, זכות צוחו צו היום לנו תגל, חוסכנו מענף ונחינו ביושר מעגל, תהר תומתנו ולימור תורתך עינינו גל. ענינו כשענית ליהושע בגלגל, ירד שנקעו ועצמח לנו תרופה, קלשות ושבר, סבא,
צער וסופה. למדנו וחכמנו עם הרתך הצירופה. ענינו כשענית לשמואל במספר. מוטמם מרחם שורשיו אל תקמל. נקינו מקטם בשמץ ולא נעמל. שעדינו ונבשע ואוכות חסדך נגמל. ענינו כשענית לאליהו בהר הכרמל. עודדנו בצדק משוי ממים וכפר זדון ומשוגע. פדינו ממאומת מוות והחור בל ניסוגע. סבי ישועתנו ובאבונותינו אל נתמוגגע. ענינו כשענית ליונה בימי הדגה. קדושת איש חסידך זכור לפת פעמיים. רחמך תעורר כאילו קינו בחפליים. שובנו תוקף ליראתך ולא נחשף שוליים. ענינו כשענית לדוד ולשלמה בנו בירושלים. אבינו מלכינו, הרב הגאון, הרב שמואל אליהו, רבה הראשי של העיר צפת. אבינו מלכנו, חטאנו לפניך, אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה. אבינו מלכנו, הסיימנו למה שמך. אבינו מלכנו, ברך עלינו שנה טובה. אבינו מלכנו, בטל מעלינו כל גזרות קשות ורעות. אבינו מלכנו, בטל מחשבות צוננו. אבינו מלכנו, אפר עצת אויבנו. אבינו מלכנו, קלה כל צער ומסתין מעלינו. אבינו מלכנו, קלה דבר וחרב ורעה ורעב ושבי וביזה ומשחית ומגפה ויצר הרע וכל האים רעים מבני בריתך. אבינו מלכנו, שלח רפואה שלמה לכל כל עמך. אבינו מלכנו, מנה המגפה מנחלתך. אבינו מלכנו, זכור כי אפר אנחנו. אבינו מלכנו, נכון ושלח לכל אבונותינו. אבינו מלכנו, קרא רוע גזר דיננו. אבינו מלכנו, מחות ברחמך רבים כל שטרי חובתנו. אבינו מלכנו, מחה ועבר בשענו מנגד עיניך. אבינו מלכנו, נפנו לחיים טובים. אבינו מלכנו, זוכרנו בספר צדיקים וחסידים. אבינו מלכנו, זוכרנו לגאולה. כן, רבני ישראל בתפילה מיוחדת לעצירת מגפת הקורונה, לביטול המגפה הזאת. אנחנו חייבים לומר שזה מאוד מרגש לראות את התפילה הזאת שמתקיימת גם בקבר רחל, גם בכותל המערבי, גם ברחבי העולם, עם רבנים רבים שמשתתפים בה באמצעות הזום. והלוואי שהמגפה הזאת תמוגר במהרה, וגם שעד אז לפחות נראה הרבה מתפילות מהסוג הזה. בהחלט עם ישראל זקוק להרבה תפילה והרבה ישועות. אנחנו כאן מגזין העולם היהודי, יוצאים להפסקת פרסומות קצרה ומיד שווים.
מגזין העולם היהודי, שבנו אליכם, אנחנו מרגישים ככה את אוויר ט"ו בשבט ככה כבר מתקרב אלינו, ואנחנו נדבר עוד על החג החשוב הזה, נהיה גם בתפילה שמתקיימת בקבר רחל, אנחנו אפשר לראות כעת, אנחנו רואים את בית מדרשו של הרב שלמה משה אמר, שנושא תפילה גם הוא לעצירת המגפה, תפילת רבנים בארץ, בעולם, בוא נשמע קצת מהתפילה של הרב שלמה משה אמר, רבה של ירושלים. אדוני שמצאת אורך, אמרתי אדוני שיר המעלות לדוד, לולי אדוני שיר הילד, יום אדוני שיר הילד, לולי אדוני שיר הילד, האם בלעון ובחלות הפלמנו הזה, שלה עבר על נפשנו, אז זה עבר על נפשנו, המים הזדונים, ברוך אדוני, שלא נתננו טרף לשניהם נפשנו, כל מלטם פחשים, פח נשבר ואנחנו נזלנו בשם אדוני, עושים שם בארץ. לעולם, כן, אלו הקולות מהתפילה העולמית לעצירת מגפת הקורונה שמתקיימת ממש כעת, ואנחנו רוצים עכשיו לעבור שוב לענייני החקלאות ולדבר עם ראש המועצה האזורית נחל סורק. שלום לך, אלי אלסקוזידו, שלום לך. אלסקוזידו, שלום וברכה לכם ולכל הצופים. שלום גם לך. אני במילואים, אז אני במדים, אבל אני על תקן ראש מועצה פה ולא על תקן. ראש מועצה הוא תמיד במילואים, כמו שאומרים. הוא נכון תמיד לשרת את הציבור, ואנחנו מדברים איתך בהקשר לפעילות שלכם בענף החקלאות. אתם מועצה אזורית גדולה שמאגדת עשרות חקלאים, מגדלים, ובואו ספר לנו קצת על איך החקלאות אצלכם במועצה. אז קודם כל אנחנו סביב ט"ו בשבט, החקלאות אצלנו היא התחילה הרבה יותר בתחילת קום המדינה. אנחנו המועצה האזורית היחידה במדינת ישראל, אולי בעולם, כי רק בעולם, במדינה שומרים שמיטה, שכל החקלאים כאן שומרים שמיטה לפי החזון. זאת אומרת, בשנת שמיטה שהיא השנה הבאה, לא מעבדים את הקרקע ולא מסתמכים על היתר מכירה. אנחנו קלטנו לאחרונה, לפני 15 שנה, את מפוני גוש קטיף. ובעצם המפונים היחידים שחזרו לעבוד בחקלאות, כי כל היתר שהיו חקלאים לא קיבלו קרקע חקלאית, זה המפונים של נצר חדני וגני טל. לצערי, בגוש קטיף, חקלאי גני טל ונצר חדני היו רוב רובם של התושבים. בפועל כאן, בגלל אקלים, קרקע שונה, עובדים, ששם היה להם עובדים בזול, וגם בגלל שרובם מבוגרים, לחזור ולהתחיל ללמוד ולעבוד חקלאות על קרקע ועל התנאים השונים היה משימה לא פשוטה. אבל עדיין עשרות חקלאים חזרו באמת לגידולים חקלאים. יש לנו היום פה חממות בגידולים חקלאים בגני טל ונצר חזני, חקלאים גדולים שמגדלים עגבניות שרי, יש חקלאי גדול שמגדל פפאיה, שהוא לא גידל את זה בגוש, וכל מיני גידולים מיוחדים, חקלאיים וגידולים רגילים בחממות. וזה הכל היום בגדול הולך לשוק המקומי ולא לייצור. הם התחילו כאן עם פלפל לייצור, והיום, כפי שאתם יודעים, הייצור בארצות שאנחנו מייצאים אליהם, בגלל שערי המצבע והפער החליפי של שער המצבע הוא לא כדאי, ולכן הכל היום הולך לשוק מקומי. מעבר לזה כמובן, שיש פה רפתות ויש חקלאות שזה מטעים. נתנו לאחרונה 2,000 דונם אבוקדו בחטפי צעים וגני טל. יסודות, יש כרמים גדולים,
כל השטח החקלאי, 30,000 דונם, מעובד על ידי חקלאים מצטיינים שמעבדים את הקרקע החקלאית. הנה אנחנו רואים ברפת בחפץ חיים. כן. תגיד, אפשר לומר שמדינת ישראל מעודדת היום חקלאות? אתם כמועצה מרגישים שיש לכם רוח גבית להמשיך ולקיים חקלאות ואפילו להעצים אותה? תראה, קודם כל יש לנו פה שר חקלאות במדינת ישראל, בממשלת ישראל, שהוא בא מהחקלאות, הוא בא, הוא קיבוצניק, והוא היה ראש מועצה אזורית, אז הוא מבין מה זה חקלאות. אי אפשר להגיד נכון להיום שמדינת ישראל מסבסדת את החקלאות. בהרבה מקומות בעולם הבינו ששמירה על הקרקע החקלאית, מכל סיבה שהיא, וחקלאות בארץ ישראל או בכל ארץ אחרת, זה דבר חשוב. ובהרבה מאוד מדינות, המדינה מסבסדת את החקלאים מתוך הבנה שזה צורך קיומי, ורוצים שהתוצרת החקלאית תהיה תוצרת של אותה מדינה ולא להסתמך על יבוא. במדינת ישראל, כיוון שפועלים כוחות נוספים, אז מעת לעת מאפשרים יבוא של עגבניות ומלפפונים ותוצרת כזו או אחרת, בעיקרון על מנת לאזן את המחירים. כשהמחירים עולים והחקלאי הולך להרוויח, המדינה מייבא, ואז על ידי זה מאזנים את המחירים. לא בטוח שזה נכון, או אני חושב ודאי שזה לא נכון, אני מאמין שיש כאלה שחושבים אחרת, אבל לצערנו לא מסבסדים את החקלאות. בעצם היום מי שמצליח לשרוד זה רק החקלאים הגדולים והטובים, מי שהחקלאי קטן לא מסוגל לשרוד היום, וגם כאן חלקם לצערי נופלים בגלל התחרות ובגלל היבוא של תוצרת חקלאית מחו"ל. בהחלט. אתם גם מקיימים אצלכם חקלאות יהודית, אנחנו יודעים שאתם מתכוננים לשנת השמיטה, על זה מן הסתם נצטרך לדבר בתוכנית נוספת, אבל בגדול אני מבין שהשנה הזו היא שנה מאתגרת עבור החקלאים. כן, אתה צודק. השנה היא שנה התארגנות לקראת שמיטה, כשאתה יודע, בשנת שמיטה לא באבוקדו ולא בקרם, לא בוצרים כי אסור למכור ולהרוויח, לא מאבדים את הקרקע, אז לא זורים חיטה ולא זורים, זורים לפני שנת השמיטה, אבל אי אפשר תוך כדי שנת השמיטה לאבד, וזאת שנה שמתעמקים וכולם, כל החקלאים מתעסקים בלימוד תורה ופחות בחקלאות, מעבר למה שצריך לגדל לפי למה שאוצר בדין וכן הלאה, אתה יודע שיש לזה כללים איך זה עובד. ובאמת על זה כדאי לעשות ישיבה, תוכנית נפרדת, בהחלט. כי בסופו של יום, החזון איש יצא ממועצה אזורית תחת שורק חפץ חיים. הקיבוץ הראשון בארץ ישראל, ששמר שמיטה על פי החזון איש ולא הסתמך על היתרי מכירה, זה היה קיבוץ חפץ חיים. כן. אז באמת זו תוכנית אחרת ששווה לדבר עליה, לקראת שנת השמיטה. בהחלט. והכל מתחבר ביחד, גם ט"ו בשבט וגם ההכנות שלכם לשנה המשמעותית הזו. אנחנו נדבר עליהם. אלי אסקוזידו, תודה רבה לך על הדברים האלה, ראש המועצה האזורית נחל סורק. תודה. תודה, תודה גם לכם. ואנחנו שווים לתפילה העולמית לעצירת מגפת הקורונה שמתקיימת עכשיו בקבר רחל. הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו, מקיים את התפילה. בואו נשמע עוד קצת מהתפילה. נשמור על כל הכללים. מי שאינו שומר על הכללים הוא מסכן נפשות, הוא פוגע בחיים של אנשים. אין לנו רשות להקל ולזלזל אף לא בכלל אחד. ניזהר מהתקהלויות, נקפיד על כיסוי פנים, נקפיד על ניקיון, נקפיד ונזהר וניטול את החיסון. אנחנו נעשה את ההשתדלויות שלנו כדי לזכות שהקדוש ברוך הוא יראה את ההשתדלות שלנו, והקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בבריאות איתנה, שהחולים יבריאו, שהבריאים לא יחלו, שהמגפה תסור מעלינו. אני מבקש להודות גם לכל אמצעי התקשורת שאפשרו לנו להגיע לקצוות תבל וליצור תפילה משותפת לכולם כאחד, וכאי איש אחד, בלב אחד, נפנה אל בורא עולם ונבקש ממנו, ריבונו של עולם, הושענה והושיענה, אבינו אתה, נבקש ונייחל לעמוד כולנו בהר מרום הרים במהרה, להודות לך על החסד, על הישועה ועל השמחה שאתה תביא לכל כלל ישראל במהרה. ואמן, כן, כולנו מצטרפים לקריאה הזאת של הרב הראשי לישראל ולתפילה הגדולה לעצירת המגפה, כולנו מקווים בקרוב, וכאמור, כפי שאמר הרב, כולנו שומרים על הכללים.
ואנחנו את התוכנית הזאת שלנו, מגזין העולם היהודי, רוצים לסיים איתך, שלומית כהן, עם מרקחת מיוחדת לכבוד ט"ו בשבט. הבטחת לנו, הבאת לנו כל מיני מיצויים וגם אבקות, אז הנה, בבקשה, הבמה שלך. בשמחה. רגע לפני שאני אתחיל לרקוח, כמובן שאני לא יכולה להתנתק, אתה יודע, גם מכל הסיפור הזה של הקורונה וההתמודדות והכאב של כולם, אז אני כן אגיד טיפ קטן שהוא ממש גם משיבת המינים בהקשר של לקורונה, עדיין שום צמח לא נחקר כי לא מספיק זמן פה, אבל טובה בהחלט לווירוסים, פטריות, דלקות. מה הצמח הכי טוב לקורונה? קשה להגיד מי הכי טוב, הלבונה אני יכולה להגיד שהיא עובדת מדהים, כן. וזה מדהים לראות גם איך שהיא מתחברת לנו גם עם הקטורת והכל. אבל לקחת לבונה ו... אבל עדיין יש בזה משהו, אני רוצה לחבר אתכם דווקא לליקוט, אז מי אין לו באזור של הבית עץ זית? עלי זית, לקחת אותם לעשות מרתח מאוד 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 חזק, לחסות את העלים במים עד הסוף, 20 דקות לבשל, ולמהול את זה במעט מים חמים, איזה 4-5 כוסות של כמות קטנה מעולה במים חמים, זה יכול מאוד מאוד לשמור מווירוסים. פשוט לשתות את זה. פשוט לשתות את זה. זה גם טוב מאוד ללחץ דם וסוכרת, דרך אגב, נחקר כאנטי סרטני, אז ממש זה ככה משיבת המינים. ולסיום אנחנו נעשה איזושהי מסכה מפנקת, אולי קצת נשכח רגע מהדאגות. אז המסיכה היא תהיה על בסיס אדמת חבר, שזו אדמת ארץ ישראל ממש, שהאדמה עצמה היא מלאה כמובן במינרלים ודברים שהם ממש נפלאים, הרי היא מצמיחה את הכל. אז אני שמה ככה שתי כפיות של אדמת חבר. החבר הוא סופח רעלים, מנקה, ויכול לעשות ממש ככה את הפנים חלקות, יפות, מבהיר, ממש נהדר. לתוכו אני אוסיף... עלי תאנה שכתבתי ותחנתי. עלי התאנה הם טובים יותר לאנשים שסובלים מפיצונים, מאקנה, אנחנו נעשה את זה פה ככה, מי שלא צריך יכול לוותר על התאנה. את מייבשת את זה ופשוט... כן, מייבשת את העלה ומכניסה למתחנת אבלינים. ממש ככה. אז התאנה ממש טובה ככה, מיוחד גיל ההתבגרות, אקנה כאלה, זה ממש עושה עבודה נפלאה. ולתוכו מה שבחרתי, יש לנו המון, יש לי הרבה שמנים שאני רוקחת איתם בדרך כלל, אבל ב... קונספט שלנו היום, הבאתי באמת שמנים שהם משיבת המינים. אז יש לנו את הנבט חיטה, שכפי שאמרתי, הוא מצוין לנו לכל הנושא של ויטמין E, מאוד מזין את האור. ואמרת לנו שלומית שאת מכינה את הכל בעצמך. לא, את השמנים צריך להביא כמובן לבית בד, וצריך שדות מאוד גדולים. אני מקפידה לקנות כל מה שניתן מתוצרת ארץ ישראל, וכמובן שיהיה כבישה קרה, אורגני, כל מה שניתן. צריך לומר רק שאת תושבת בתיין, שם מתחברים מאוד לארץ ישראל. כן, מאוד חיים את זה, כן. אז שמתי ככה כמה, איזה שתי פיפטות של נבט חיטה, והשמן זרעי ענבים, גם כן משיבת המינים. אמרנו שהוא גם נספג מאוד טוב, ככה לא שומני כבד, וממש מיטיב עם האור, מלא גם כן בויטמין E, חומרים נוגדי חמצון, ממש נהדר ככה לאור, אז אני שמה גם ממנו. למסכת שיבת המינים שלנו. וכמובן, איך אפשר בלי שמן הזית, הארץ הישראלי, שזה גם כן אני מביאה מחווה בבקעה של חברים, ממש באיכות טובה, שלתוכו השרתי פרחי קלנדולה, ציפורני חתול שגדלים אצלנו בבת עין. מיציתי את זה בצורה שזה יוציא את כל החומרים הפעילים, והקלנדולה עם השמן זית, הם ממש ככה מרפאים אור ומרגיעים אותו, ומזינים. אז זה... השמן זית עם קלנדולה, ולסיום, יש לנו את השמן זרעי רימונים, שהוא אנטי-אוקסידנט מדהים. זה ממש ככה אנטי-אייג'ינג עוד עוצמתי. זה נשמע מיוחד, שמן זרעי רימונים. זהו, קצת דביק כזה. כל הבקבוקים חדשים פה. כן. לכבוד התוכנית. אז זה ממש איזה 10 טיפות ממנו יספיקו. הוא הופך את זה ממש למוצר אנטי-אייג'ינג יוקרתי. שוב, חשוב להגיד שיש המון מוצרים יוקרתיים מעבר לים, אבל יש לנו פה בארץ את הדברים באמת הכי... הסופר פודס הכי שווים, גם לאור וגם לפנים. ולסיום אני שמה מיצוי מימי של הדס, מארבעת המינים. ומערבבת אותם למסכה נהדרת, למרקם אחיד, שאפשר לשים ככה על אור נקי, להשאיר 20 דקות ולשטוף. כן. ממש ככה תנקה. אנחנו עוד מעט נחלק את זה פה לאנשים פה באולפן. כן, פעם באה לפני שידור שהם יעלו כולם. נראה איך הם נראו בשבוע הבא.
אז טוב, זאת תודה. המסכה. שלומית כן. כהן, עם המיצוי הזה ועם המסכה המיוחדת הזאת, אנחנו חותמים ככה את התוכנית שלנו, ומאחלים רק בריאות ורק אמן, טבע. אמן, אמן. וט"ו בשבט שמח. אמן, ש... תודה רבה. תודה רבה שהיית איתנו, תודה רבה גם לכם, הצופים שהייתם איתנו, אנחנו כאמור, כולנו מתפללים, תפילה שלמה וגדולה לרפואת עם ישראל, ואנחנו מזמינים אתכם להמשיך לצפות בערוץ 20. המשך צפייה מעלה.